לבריאות. אוי ואבוי, התקררת? יהרוג את נורית. מה? תגידי שלום. שלום לשי. כן. טליה, תעשי שלום לשי. שלום. יואו, כמה הם זזים. כמו תאומים אתם נראים. לא נראים תאומים, כאילו הבן הוא כזה יותר גדול, כזה יצא והיא יצאה קטנטונת. קוש קוש. תגידו ביי ביי. ביי ביי. נשלח לשי? נשלח לשי? קוקו. הקוקו. קוקו. קוקו, מי חייך ראשון? מי חייך עכשיו? מי? אף אחד? לא בא לכם לחייך? לא? איזה מאושרים. ביי.